להיכנס? אה, אתה רוצה להיכנס? אל תתחילי איתי! אני אמרתי שאני רוצה להיכנס! טוב, אני צריכה לשאול. נוי נוי, האם שומע עבור? שומע עבור. זוכרת, אמא שלי, אוסנה? נו. אז זה שהביא לזיתים? כן. שלי? אז יש לו חבר, פיץ. פיץ, כן. אז יש לו שכן, ניר. אורי, תגיד סוף פסוק. אז אח שלו, גיא, הוא רוצה להיכנס לחיץ. שלילי, תגידי לו שלילי. מה אמרת? אין לי כניסה. נו, אני אומר, שהוא לא נותן לך להיכנס. בוא! למה מי הוא בכלל? אני נוניר. אני שר כמו זמיר, אני חושב שאני מותג, אבל אין לי מחיר, רק בין 22. עם השכלה שבשנתיים, יש לי אפרו ענק שמריח כמו גרבי. לנסה שלי, מדבר שנים, הורז מזוודה ואף לעננים, אני מדריך, ממש ממש חתיך. מרביץ לילדים בפנים, הזמן שלך עוזל, אז תתחיל להתגלגל ועל הדרך תגיד, שלום לישראל, 1.70 מטר, שחומים טלטלים, היו לי גפרורים, אז הדקתי מטבן. אני מדריך חסר מעוף, יודע רק לשטוף, לא חפפתי כבר שנתיים, מסריח ברגליים, אבל יש בי כסף. חיץ אימפריה. אני מדהים בעצם. חיץ אימפריה. שונא פירות, וגם את החפירות, יש לי בלנדר, יש לי פוקר, יש לי דירה. סתם, אין לי דירה, יש לי חבר שלי, והוא מרשה לי לישון שהוא בצבא. הוא לא נמצא, כי תוכנים אותו בינתיים, אני מבסוט כפליים. כולם רוצים להיות חניכים שלי, אבל לא כולם פה בצלטון שלי. מה הוא מחרטט? מה הוא מחרטט? כולם רוצים להיות חניכים שלו, אבל לא כולם פה בצלטון שלו. מה הוא מחרטט? מה הוא מחרטט? שקט עכשיו, אני הגעתי, מה המצב? מלוכלך פה, אז תנקו עכשיו. יש לי סבון שקל עם זץ, אני מת על זץ, זץ זה מדהים, זץ תוך שנייה הם נקיים, זץ חוצה הכל נוצץ, צופה על הקיבוץ ממעוף של נץ. חייץ חולם הפלייסטיישן, אני חולם על ניו דירקשן. שונא את המזגן פתוח, שונא את חייץ בטוח, אבל אוהב את עצמי, אבו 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 אבו, אתה גרוע. אוה אוה, מתפלל ליד יושם שאיתן שערות בשפם, לא הוא לא נותן, לא משנה כמה אני מתחנן. וואי איך בא לי זקן, ומה אכפת לך להביא לי ונאמר אמן. אני קטן קטן וחזק חזק, אני גם קטן וגם חזק, תראו איזה שריר יש לי ביד. בוא ננוי, אתה דפוק בריבוע עם תעודות. קל לי משהו בשיער, תביא לי קוקיות. אין, על ענבר! כולם רוצים להיות חניכים שלי, אבל לא כולם פה בצלטון שלי. מה הוא מחרטט? מה הוא מחרטט? כולם רוצים להיות חניכים שלו, אבל לא כולם פה בצלטון שלו. של נוי, שזה הוא. מה הוא מחרטט? יש לי שתי מדריכות טובות מדי, אחת שחורה קוראים לענבר, והיא אהובה עליי. אם היא גרה בי כל הזמן עוקבת אחריי, מקנה בה בלי די, מפריע לי שאני חי. ואז מתן, מכיר אותה מאגן, חושב על איך שזכיתי, אני יודע שלא טעיתי, חבל שנשארתי על חודש, אוהב אותה, היא מדריכה פצצה. לא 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 לא, היום זה היום האחרון, אני עוזב אותם וככה בבושה, בלילה שכולם ישנו, לנתב"ג אסע, ועטוס לי מפה לחצי שנה, נשבעתי לחיץ, אחזור במהרה, הסוף שלי פה קרב, מילה. מילה שלא ניר, זאת מילה, אני אוהב רצח. חולה על חיץ, מתן, על יהודית וענבר, אני הכי אוהב אותן. אוי, אמא שלי מחכה לי הבית, אז כדאי שנמהר, אבל לפני שאני הולך, הפזמון חוזר. כולם רוצים להיות חניכים שלי, אבל לא כולם פה בצלטון שלי. מה הוא מחרטט? מה הוא מחרטט? כולם רוצים להיות חניכים שלו, אבל לא כולם פה בצלטון שלו. של נוי, שזה הוא. מה הוא מחרטט?